שלום והברכה, אישה אהובה. בואי נעצור לרגע, איכן שאת נמצאת. נעבור למרחב הבריאה הבראשיתי, מרחב שממנו הכל אפשרי. כעת, עצמי את העיניים. הניחי בבקשה את יד ימין על הלב, ואעבירי את תשומת הלב ללב. בעזרת נשימה מקודשת, נחווה עכשיו שלווה ורגיעה עמוקה. נעבור למרחב הבריאה הבראשיתי, מרחב שממנו הכל אפשרי. לנשימה מקודשת, ארבעה שלבים. מתחילים תמיד בנשיפה של כל האוויר דרך הפה. עצירת נשימה. שאיפת מעט אוויר דרך אף ברכות ועדינות, עצירת נשימה. ושוב, נשיפה של כל האוויר מהפה, עצירת נשימה. שאיפת מעט אוויר מהאף, עצירת נשימה. וכך, כמה רגעים בקצב שלך. הנני ממליץ לך לנשום נשימה מקודשת זו כמה שיותר. עכשיו, התבונני לתוכך. הגדירי ותבחיני בישות ששמה בדידות. ראי ותחווי את הישות הזאת בעיני רוחך. צורתה, גודלה, צבעה, המרקם שממנו היא עשויה ומיקומה בגוף. בדקי. כמה נוכחת ישות זו בתוכך כרגע? איך? דרגי את נוכחותה מ-1 עד 10, ש-10 זה הכי הרבה, ותשאלי את עצמך, כמה היא נוכחת בתוכי? ואז פשוט תדעי. ישות זו יוצרת כאבים ומצוקות פיזיות, נפשיות וגשמיות. עכשיו נחבק אותה. נגיד לה תודה, כי היא עוזרת לך להתעורר לשלב הבא שלך. לאחר שהודינו לה, נתחיל בתהליך המסתה. כעת, התכווני ואחריזי יחד איתי. כאן ועכשיו, אני מאמינה בריפוי ובהגשמה המלאה שלי. כאן ועכשיו אני מחבקת, משחררת וממיסה את הישות ששמה בדידות. כעת אפשרי לצליל בראשיתי שעובר דרכי להמיס עבורך ישות זו. שימי לב, הצליל עשוי להיות חזק וצורמני.
עכשיו, כשאת חשה חופשייה יותר, שחררי כל שיפוט על עצמך, על כל אדם ועל כל דבר, מכיוון שאת יודעת שהכל, אבל הכל, הינו ביטוי של בורא עולם למען טובתך העליונה. כעת, התכווני ואחריזי יחד איתי. כאן, עכשיו ותמיד, הנני באחדות עם המקור האלוהי. אני מחבקת, מקבלת ואוהבת את עצמי. אני לוקחת אחריות מלאה על מחשבותיי, רגשותיי, גופי ומעשיי. האושר שלי אינו תלוי בבני אדם אחרים. אני חיה מתוך נוכחות מלאה עם עצמי. אני מאושרת. אני בריאה בגוף, בנפש ובנשמה. כעת, אפשרי לצליל בראשיתי שעובר דרכי להגשים עבורך התכוונות זו במלואה. עכשיו, הורידי את הידיים מהעיניים, התבונני סביב וחושי את החופש, הבריאות והשמחה בגוף, בנפש ובנשמה. וממרחב זה, המשיכי את יומך מתוך כוונה ומחויבות מעשית לדעת שהאושר שלך אינו תלוי בבני אדם אחרים. את חיה מתוך נוכחות מלאה עם עצמך, ואת מאושרת, ומתוך כך את מגשימה את מהות נשמתך בחיבור ישיר ואותנטי עם המקור האלוהי. כך הווה. היה אשר היה. עכשיו, לסיום, תבדקי בבקשה שנית, כמה נוכחת הישות ששמה בדידות בתוכך? תוכלי בוודאי להבחין
שהיא קטנה. אבל דעי, שימוש יומיומי בתהליך זה יביא לך תוצאות רוחניות גשמיות משמעותיות ביותר. ויחד עם זאת, את יודעת ששינוי מתרחש מתוך מחויבות ועשייה. אז איזה דבר, ואפילו הקטן ביותר, את מתכוונת לעשות היום כדי להגשים התכוונות זו במלואה? ועכשיו, מתוך אמונה ושמחה, המשיכי בדרכך המופלאה.